לפני 15 שנים פנו אלינו מעמותת כוכב הצפון, כשפתחנו את המפעל, והציעו לנו להעסיק עובד אחד עם צרכים מיוחדים. היינו אז 4 עובדים סך הכל. המוטיבציה הראשונית הייתה שקיבלנו באותו זמן איזשהו פרויקט שהייתה בו עבודה סזיפית, משעממת. אותו לקוח אמר לי, תשמע, תעסיק אנשים שיש להם צרכים מיוחדים, וזה פתח לי את הראש. אישית זה עולם שפחות הכרתי. בהתחלה היה המון חששות להעסיק את החבר'ה המדהימים פה. חלק מהאוכלוסייה, את בכלל לא תשימי לב שהם יוצאים מן הכלל. ואני יכול להגיד לך, גם לא מבחינה ויזואלית להסתכל, גם מבחינת מדידות תפוקות וזמנים, יש פה עובדים שעוברים עובדים רגילים. אנחנו יודעים את העבודה המקצועית. עמותת כוכב הצפון יודעים את העבודה עם הניואנסים המיוחדים, אז כשיש לנו צורך כזה אנחנו פונים אליהם, והם עוזרים לכוון ולדייק אותנו. אני חושב שמה שעוזר לשילוב של העובדים של עמותת כוכב הצפון, זה בעצם הקשר המיוחד שיש לנו גם עם אליס וגם עם העובדים עצמם. במקרים שנתקלתי בהם בקשיים, אם זה משמעתיים, אם זה נוכחות של עובד, אם זה קשיים בעבודה עצמה, ידעתי לנכון לערב את אליס, ובהתאם לכך, ואם היה צריך להגיע, אז היא הגיעה לפה וניהלנו פה איזשהו דיון בארבע עיניים, והערבנו גם את העובד. אם היה צריך התערבות טלפונית, אנחנו בקשר טלפוני הדוק. המענה הוא מיידי, אני יכול להגיד לך את זה בצורה גלויה. התמיכה היא מתקבלת על הצד הטוב ביותר. מהצד שלי אני מרגיש שהשיתוף פעולה ביני לבין הרכזת הוא יוצא מן הכלל. לפעמים מדברים גם בשעות הערב, כי בסוף מדובר פה בעובדים שחשוב לנו לתמוך ולהתמך. אנחנו גם נתמכים בהם. היום אני שמח שהכרתי את העולם הזה, באמת שהם מוסיפים פה, יש פה את הווייב שלהם. כשהם נמצאים במחלקה, אז מרגישים את כולם מכילים יותר, סבלנים יותר, נעימים יותר, איתם ואחד עם השני. וכמה אנחנו צריכים את זה בתקופה הזו. כשאני נכנס לחלל, רמת המתח כאילו משתנה. האנרגיה עושה איזשהו... וזה כיף, זה באמת כיף. סוף סוף אני עושה משהו לקהילה, אבל זה לא ככה, זה באמת לקהילה. אני רואה בן אדם שבמקום לשבת בבית נמצא פה ומרים לי את הצוות. זה ווין ווין לגמרי. אתמול היה לנו עוד 2 רעיונות, והיום מתחילה אחת מהבנות שהיו פה ברעיון, ואני רוצה עוד, אם יש אפשרות, עוד כמה שיותר. היום אנחנו כבר 370 עובדים, ויש לנו כאן 40 כוכבים.